שלום לכולם, אני מקווה שאתם מרגישות טוב בעזרת השם. חכמים אומרים, והלכת בדרכיו, ובו תדבק. נשאלת השאלה, איך אני יכול לדבק בהשם? הרי השם זה אש אוכלה. אז חכמים אומרים, תדבק במידותיו. תדבק במידותיו, מה הכוונה? הוא רחמן, תהיה רחמן. הוא חנון, תהיה חנון. אבל חכמים אומרים, יש הבדל גדול בין אחד שהוא רחמן במהותו ובין אחד שהוא מתנהג כרחמן. להתנהג כרחמן, זה יש לי הזדמנות עכשיו, אני רואה לידי איזה מסכן, אני מרחם עליו, התנהגתי ברחמנות, אבל אני יכולה להיות גם מאוד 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 אכזרית, ורק באותו רגע להתנהג ברחמנות. המטרה להיות רחמן במהות שלי, להיות סלחן במהות שלי. זאת אומרת שתוכו יהיה כברו עם הזמן, שאני אצליח לעבוד על עצמי כל יום, כל יום, ולהגיע למדרגה שזה נהיה חלק ממני, ולא רק בהזדמנויות. חכמים אומרים, אל תאמר שאי אפשר לאכול בשר חזיר. תאמר שאפשר, השם ציווה אני לא לאכול. זאת אומרת, אל תגיד שאתה לא אוכל בשר חזיר, כי אסור. תגיד, מותר לאכול. זאת אומרת, מי עכשיו יצא לך לאכול? יש לך בחירה חופשית. ואם אתה לא אוכל, תגיד שאתה לא אוכל כי השם ציווני. זאת אומרת שאני מנסה באיזשהו מקום לעשות דברים מתוך פנימיות, לא רק מתוך חיצוניות, לא תמיד להישאר רק בחיצוניות, להשתמש רק בקליפה החיצונית, להעמיק בדברים. להעמיק בדברים זה להזדהות עם הדבר ולהיות חלק ממנו. בעזרת השם שנצליח, כי אנחנו מאוד מאוד שואפים כמה שיותר שכל דבר שאנחנו עובדים עליו יהיה חלק מאיתנו. עם הזמן זה נהיה חלק מאיתנו. השאלה איפה השאיפה של הבן אדם, האם הוא מנסה פשוט להעמיק בדבר או לעשות את הדבר בגלל שעכשיו הוא נקלע למצב כזה. בעזרת השם אומרים גם שהנושא בעול עם חברו זה מעלה של מאוד מאוד גבוהה של אהבת ישראל. מה זה נושא בעול עם חברו? זה מצב שאני אולי לא תמיד יכולה לעזור מבחינה כספית או מבחינה, מכל מיני בחינות לאותו חבר, אבל אני מנסה פשוט לחשוב עליו, לעזור לו במחשבה, בתפילה, וזה דבר שהוא מאוד יקר בשביל השם. למה? כי זה דבר שהוא בפנימיות, וכל מה שבפנימיות מאוד מאוד חשוב, כי הוא אחר כך משפיע על החיצוניות. נכון שגם החיצוניות משפיעה, אבל הפנימיות זה דבר שהוא נסתר. למה הרבה מקפידים על המידות? כי מידות זה דבר שהוא נסתר, זה לא דבר שכולם רואים ואתה יכול להתגאות ושיהיו לך מחיאות כפיים על זה. זה דברים שהם נסתרים, והקדוש ברוך הוא מסתכל על הלב של הבן אדם, איכשהו בפנים בתוך מהותו, הדברים הקטנים שהוא מקדיש להם חשיבות. אתם יודעים שמשה רבנו חשב שהילדים שלו יהיו הממשיכים שלו, ובסוף זה יהושע בן נון. וחכמים שואלים, איך זה יהושע בן נון? הרי יהושע בן נון היה גם שנבחרו 10 מכל הנבחרים של כל השבטים, יהושע בן נון היה נחשב לשישי בכל 10. זאת אומרת שהיו מעליו דרגות יותר גבוהות של חוכמה, של הרבה דברים יותר ברמה הרבה יותר גבוהה שדרושים למנהיג. איך זה יכול להיות שהוא נבחר? אז חכמים אומרים שדווקא יהושע בן נון היה מאוד מאוד ענב. כשמשה רבנו עשה שיעור תורה, אחר כך הוא יוסף את הספרים, הוא היה מסדר את הכיסאות, מנקה את בית המדרש, כשמשה רבנו עלה 40 יום לער, הוא חיכה לו למרגלות הער, הוא לא התפנה לעיסוקים שלו ואמר, טוב, יש לי זמן, עד שהוא יחזור, אני אחזור. נשאר שם. זאת אומרת, יש דברים קטנים קטנים שבן אדם, הקדוש ברוך הוא בודק את הבן אדם בדברים קטנים. אז כשאומרים, כשהבן אדם מנסה להשקיע באותם דברים קטנים שלא תמיד הם נראים לעין, אז הוא זוכה למדרגות שבעזרת השם של הבנה, של יראה, של שמחה, ולאט לאט אנחנו יכולים להגיע להשוואת הצורה, שזה הדרגה של לדבוק במידותיו. לאט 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 אני
מבטל את הרצון האגואיסטי שלי לקבל לעצמי, ואני הופך להיות אלטרואיסט, ואז אני נדבק במידות של השם. אז בהתחלה זה ברחמנות, אחר כך זה בחנון, ואחר כך זה בכל שאר המידות, בעזרת השם של הנשיאת הדשמיה.